תודה. מה המצב אנשים? זה הוולוג הראשון שלי, אנחנו כאן עכשיו בחג פסח. אני נמצא כאן עם אברהם דמו, לאח יקר, מה המצב אחי? קיצור, אנחנו כאן כדי בזימון קטן, ווואלה אח שלי להראות לכם אולי קצת את החיים שלי. אז יאללה, למה לא? חימום, חימום. למבול. Ой, блядь! Ой, блядь! איך אתה כמו סיני, אתה מצלם כל דבר. זה מעניין אחי לראות אותך מחמצנת חמצוץ. אחי, אני לא הטבע. אני יותר גרוע. תעשה שוב אחי. יא בן לאכול. או, אני גם יכול, אני גם... הוא לא מצליח, חברים. עלה! עלה ירוק! עלה ירוק! A few moments later. עלה! שים את האלה. עלה! אמרתי שאני יורד! אולי. ברו! טוב, אז כנראה שנראה לי פוצץ 6. הנה למרות מוריד חוצה בעצם, איזה פוצץ! יואו, מה עושה? אני לא רואה מה אני מצלם. יואו! כן, פוצץ 6. פלן של השולחן. כן. וואו. כולם מסתכלים פה. אני רעב. כן, אנחנו רעבים. לי אין כסף, אני נתפלח. מה אתה? לי אין כסף.
אתה תימני, לא? טוב, קיצה, אנחנו אחרי סש עכשיו, היה מטורף, היה כיף, הבן אדם הזה הפציץ. עכשיו גם אתה... יש מלא כיסאות שהם לא דפוסים באנד גיים ב-27, אחי. שמעתם? הוא מדבר על האנד גיים? תסתכל, אחי, אין כמעט מקומות שלקחו, אפורים זה איפה שלקחו. או שיט. סשן אחי, סשן. אחי. טוב. אני הולך למזמין עכשיו. נשבע, אני הולך למזמין. נודר. אני גם הולך. וואו! מה? מה? יובש אחי! I got some dirty shit. סקסי. Look back, I left Selena. Shawty hopped in the whip and ain't never seen the way I whip it in a two-seater. I said that. או! גו! וואלה, כן אחי, רגע, שנייה, אני באמצע לעשות. טוב, חזרנו, וואלה, היינו פה עכשיו בסשן מקדונלדס, אני אכלתי מקרואל דאבל. מה איתך אחי? מה השם שלך אחי? אילי. אילי הוא מתאמן חדש, הוא היום תופס שרים פליפ, והוא אלוף על, והנה גם למבורד בו בא, ויש פה מזיק אוויר פי הרבה יותר טוב. הוא טוב, הוא אשכרה טוב. He's number 2 in Israel! I do it just for the flex. מה סשן? Just for the flex. סשן! I did it just סשן! for the flex. ציל! דאבל! טריפל, לא שבא לך! You think my או שיט! וואו! וואו! קיצור, ניפגש. What the fuck, bro? It's gonna be late.